חברים, קוראים לי אורן מערוץ ריל סמודי, והיום אני בלי איפור בכלל. היום אני בלי איפור כי אני הולכת לעשות לכם את סרטון The Power of Makeup, כוחו של איפור. זה סרטון שהתחילה ניקי טוטוריאלס כאן ביוטיוב, והרבה בנות המשיכו אותו, גם בארץ ראינו סרטונים כאלה הרבה. אני הולכת לעשות לכם את הסרטון הזה היום כי המון מכם ביקשו ממני שאני אעשה מדריך איפור, ומצד שני המון אמרו לי למה אני לא מצטלמת בלי איפור אף פעם. יש הבדל ממש גדול בין איך שאני נראית עם איפור ובין איך שאני נראית בלי איפור. למה בעצם אני לא מראה את עצמי בלי איפור? אז חשבתי איך אני משלבת בין שני הדברים, ובאמת הדרך הכי נכונה לשלב ביניהם זה לעשות את The Power of Makeup כדי שתראו איך אני מתאפרת, ומצד שני גם תראו איך אני נראית בלי איפור. לפני שאני מתחילה היה לי חשוב לדבר קצת על איפור וביטחון עצמי. הרבה פעמים אנשים אומרים לי בזמן האחרון שאני מקדמת כל מיני דברים לא כל כך חיוביים, שלא לאהוב את עצמך בלי איפור וכל מיני דברים כאלה, בגלל שאני לא מראה את עצמי בלי איפור. אז רציתי קודם כל להגיד שאני לא חייבת דין וחשבון מאף אחד. אני יכולה להתאפר אם בא לי ואני יכולה לא להתאפר אם לא בא לי. אני לא חייבת לכם הסברים בצורה כזו או אחרת אם אני מתאפרת או לא מתאפרת. זה עניין פרטי שלי. זה שאני מתאפרת לא אומר שאני לא בטוחה בעצמי, ואני לא אוהבת את הסטיגמה הזאת ואני רוצה שנפוצץ אותה רגע. להתאפר זה לא להסתיר את הפגמים שלך, אלא להעצים את הדברים שטובים בך ויפים בך. אני לא חושבת שאיפור זה נובע מחוסר ביטחון. אני לא שונאת את עצמי בלי איפור, אני אוהבת את עצמי בלי איפור. הבלי איפור שלי זה הקנבס שלי לאיפור. אני חושבת שאני פשוט עוברת מסך יותר טוב עם איפור, ולכן אני עם איפור ברוב הסרטונים שלי. ככה אני מרגישה יותר בנוח. אני לא חייבת על זה דין וחשבון לאף אחד. זה לא אומר שאני לא אוהבת את עצמי בלי איפור. וזהו, ועכשיו אני רוצה שאנחנו נראה איך אני גם עושה את האיפור שלי וגם איך אני נראית בלי האיפור, ונראה בדיוק מה אני משנה או מדגישה. אוקיי, אז יש לי פה את הפלטה הזאת, והיא גם תהיה המראה שלי להיום. אני עכשיו הולכת להשתמש בשני צבעים. אני הולכת להשתמש בצבע הזה ובצבע הזה ביחד כדי ליצור את הגבות שלי. מה שאני עושה זה אני לוקחת מברשת זוויתית של MAC שנשברה לי אז, ואני עדיין משתמשת בה, הכל טוב. ואני לוקחת את שני הצבעים ואז אני מסרטטת. עכשיו יש לי מין סרטוט כזה של גבה, ואני הולכת לרכז את הצבע הכהה כאן בזנב של הגבה שלי. ובהדרגה אני לוקחת את החומר לפינה החיצונית. יצא לי משהו כזה. ואני נראית נורא מוזר כי יש לי רק גבה אחת, אבל אנחנו נמשיך. הפריימר שאני הולכת להשתמש בו הוא מייקאפ, ולצערי המייקאפ שלי נשבר ואין לי כסף לקנות חדש, אז שמתי את המייקאפ שנשבר בתוך שקית וזה ממש דוחה ומגעיל, ואני שמה כמו פריימר פשוט. הדבר הבא שאני הולכת לעשות זה אני הולכת להקהות את הכפל שלי ובעצם לתת לו קצת הדגשה. אני הולכת לקחת עירוב של שני צבעים. אני הולכת לקחת עירוב של הצבע הזה ושל הצבע הזה מפלטת הנקד, ואני הולכת לקחת את זה על מברשת טשטוש שזה 217 של MAC. אני לוקחת מברשת עיפרון, אפשר לקחת כל מברשת שהיא קטנה. אני לוקחת את החום הזה. אגב, אתם יכולים להשתמש בכל צבע שבא לכם, אתם לא חייבים להשתמש דווקא בפלטה הזאת, זה ממש לא חובה. אני לוקחת אותו ואני שמה אותו ככה בתוכו. חוזרת למברשת טשטושים ומטשטשת את הקו שעשיתי כאן כרגע. הדבר הבא שאני הולכת לעשות זה להשתמש בפיגמנט הזה של אינגלוט. זה פיגמנט מספר 14, הוא מין צבע שמפניה כזה, מברשת להנחה צללית פשוטה. ואני לוקחת את הפיקס פלוס שלי ואני פשוט קצת טיפה מרססת. בעיקרון אתם יכולים גם להשתמש במים, זה עובד בדיוק אותו דבר, ממש לא צריך פיקס פלוס בשביל זה, בכלל לא צריך כאילו חומר על המברשת, אני פשוט סתם אוהבת לעשות את זה כי זה מסדר לי את זה יותר. שמה את זה על האף שלי. אני אמשיך טיפה להקהות את הכפל כדי שהכל ייראה ממש יפה ומסודר. הדבר הבא שאני הולכת לעשות זה אייליינר. עכשיו מה שאני הולכת לעשות זה לשים מאסקרה רק
בחלק העליון של העין. הדבר הבא שאני הולכת לעשות זה לשים מייקאפ, אז אני חוזרת לשקית המגעילה שלי. בדרך כלל אני בכלל לא שמה מייקאפ, אני שמה מייקאפ אך ורק אם אני או הולכת לאירוע, איזה מצחיקה אני נראית עכשיו, או שאני מציימת סרטון, בגלל שכשאני מציימת סרטונים אז אתם מרגישים כאילו הנמשים שלי יוצרים לי פנים כתומות והצוואר שלי לבן, אז אני פשוט מאזנת את זה עם המייקאפ. הדבר הבא שאני הולכת לעשות זה לפדר את כל הפנים. שוב, אם אני לא שמה מייקאפ אז אני לא מפדרת את הפנים כי אין צורך. עכשיו אני לוקחת את המברשת שאני משתמשת בה לברונזר, זו המברשת שאני משתמשת בה, אתם יכולים להשתמש בכל מברשת, ובגלל שאין לי ברונזר, כי אני ממש מסתפקת במועט עם איפור, אני הולכת להשתמש בצללית הזאת שהשתמשתי בה גם לכפל. זה צעד מאוד גדול בתהליך שלי, שבו אני הולכת בעצם להדביק ריסים. אני עושה את זה רוב הפעמים שאני מתאפרת. כאילו, אם אני מתאפרת אני מדביקה ריסים, זה משהו שמשנה את כל הפנים, ואתם תראו עכשיו למה. עכשיו אני הולכת לעבוד על למטה של העיניים ולשים שם צלליות. אני הולכת להשתמש בצללית הזאת בהתחלה עם המברשת עיפרון שלי. הפעולה הזאת גם ממש מגדילה את העיניים, כמו שאתם רואים, היא ממש פותחת אותם ונותנת להם יותר כזה. שמתי על המברשת טשטוש טיפה מהצבע ששמתי על האף ואני שמה אותו כאן באינר קורנר שלי. ועכשיו כל מה שנותר לעשות זה את השפתיים. היום אני הולכת להשתמש בלוליטה של קט von D. ועכשיו הדבר האחרון שאני עושה, כמעט שכחתי, אני שמה מסקרה גם על הריסים התחתונות שלי. וזהו, זה הלוק הסופי. בעצם ככה אני נראית חצי עם איפור, חצי בלי איפור. כמו שאתם רואים זה מאוד מאוד שונה, זה נראה לי ממש מוסר עכשיו, ממש מפחיד. I look great, I look great, which I can go to the party like this. Yeah. אני רוצה שכל אחד ואחת מכם תלמדו לאהוב את עצמכם, עם ובלי איפור, זה לא חשוב, זה לא משנה, ואל תנסו להתחבא מאחורי מסכה. זה לא המטרה של איפור, זה אף פעם לא היה המטרה של איפור. המטרה של איפור זה לגרום לכם להרגיש טוב יותר עם עצמכם ולהעצים את עצמכם. ואם אתן אוהבות איפור, זה סבבה לגמרי, אתן יכולות, מותר לכם לאהוב איפור, מותר לכם לאהוב את עצמכם עם איפור, מותר לכם לאהוב את עצמכם בלי איפור. כדאי לכן גם לאהוב את עצמכם בלי איפור, להעריך את מה שיש לכן ולאהוב את עצמכם גם בלי איפור, אבל זה גם בסדר גמור לאהוב את עצמכם עם איפור, ואין שום צורך להתבייש בזה, ואין שום צורך להרגיש שאתן עושות את זה כדי להרשים מישהו, כדי להחביא משהו, אין דבר כזה. איפור זה הבחירה שלנו, אנחנו עושים את זה כי אנחנו אוהבים את זה. אני לא עושה את זה כי אני חסרת ביטחון או כי אני לא אוהבת את עצמי, ואני לא מוכנה שאנשים יחשבו שזה כל מה שאיפור, להסתיר אותך ולגרום לך להרגיש חסרת ביטחון, כי זה לא. מותר לנו להתאפר, מותר לנו גם לא להתאפר בכלל. הכל יפה והכל מדהים ופשוט תאהבו את עצמכם, זה המסר שלי להיום. אני אוהבת אתכם מלא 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 ואני מקווה שאם עדיין לא נרשמתם לערוץ זה הזמן להירשם אליו, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.